ערב שבת שלום לכולם. אנחנו לפני התחלת התורה שוב, פרשת בראשית. דבר תורה קצר על הפרשה. הפרשה עוסקת בתחילתה בעניין של בריאת העולם. העולם נברא בשישה ימים. ביום השישי נברא האדם. בסוף, בסיום של מעשה בראשית, כתוב וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. במדרש כתוב, מדרש רבה, וזה מופיע במקומות שונים, במדרשים שונים, בילקוט שמעוני ומקומות נוספים, שברובד הפנימי יותר, ברובד הרמז, האותיות שמרכיבות את המילה אדם, הם האותיות שמרכיבות את המילה מאוד. ועל זה אומר המדרש, והנה טוב מאוד, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, מאוד זה אדם. בהמשך כתוב, והנה טוב מאוד, והנה טוב זה יצר הטוב. מאוד זה יצר הרע. ננסה טיפה בזמן הקצר שעומד לרשותנו להבין את עומק העניין. התכלית של כל הבריאה הייתה לברוא את האדם. כל מה שנברא בעצם זה מין שדה שעליה, אם נשתמש בביטוי, הוא בעצם שדה שעליו השחקן הראשי הוא האדם. לכן האדם הוא הסיכום של הבריאה. בקבלה גם מבואר שהאדם הוא עולם קטן והעולם הוא אדם גדול. התכלית של הכל זה האדם. מה הייחודיות של האדם? לאדם יש ייחודיות על פני כל הנבראים האחרים שנבראו. כל הנבראים כולם מחויבים לחוקיות שמכתיבה את צורת פעולתם. חוקי הטבע הפיזיים מכתיבים את כל צורת ההתנהלות וההתנהגות במרכאות של כל העצמים הפיזיקליים. באותה מידה יש חוקיות רוחנית שמכתיבה את אופיים מהתנהלותם של הכוחות הרוחנים שפועלים בעולם. ולכן בעצם כל הנבראים הם בעצם רובוטים שמחויבים למערכת חוקיות שלא תלויה בהם שמכתיבה אותם. וכאן נמצאת האקסקלוסיביות של האדם. האדם הוא היצור היחיד שיש לו מרווח מסוים משמעותי של בחירה חופשית. דהיינו, שהוא יכול במצב מסוים לפעול כך, או לגמרי הפוך, באופן אחד או בהיפוכו של אותו אופן, והדבר תלוי לחלוטין ברצונו, לא בשום כוח שפועל עליו ומכריח אותו ומנתב אותו. וזו ייחודיותו של האדם. זאת המשמעות של המאוד. כשאנחנו אומרים שדבר מסוים הוא טוב, אז אמרנו שהוא טוב. כשאנחנו אומרים שהוא טוב מאוד, מה הוסיף המאוד על הטוב? הוא טוב או לא טוב? אם הוא טוב, הוא טוב. מה המאוד עושה? מה זאת אומרת טוב מאוד? אז האותיות מאוד בעצם באות לומר שיש פה מעבר למה שיש בדבר. זה מעבר לטוב. מעבר לטוב. מה זה נקרא מעבר? כמו שאמרנו, כל הדברים בעולם מוגבלים בחוקיות לדבר מאוד מסוים. אין להם אפשרות לחרוג מגבולותיהם. המאוד אצל האדם מאפשר לו לחרוג ו... להתפשט למקום גבוה יותר מעבר לגבולותיו. וזה המשמעות של מה שהמדרש מזכיר את יצר הטוב ויצר הרע. והנה טוב זה יצר הטוב. מאוד זה הרע. איך הרע זה מאוד, שואל המדרש. אלא מה? שהרע כאלטרנטיבה לטוב יוצר מצב של מתח שמאפשר אצל האדם באופן שלא מוכתב ומחויב משום סיבה חיצונית
אלא ברצונו לפעול כך או אחרת, וממילא ליצור פה דבר שלא היה. כאילו, האדם נברא בעצם, הרי כתוב על האדם שהקדוש ברוך הוא ברא אותו בדמותו ובצלמו, בצלם אלוקים. הדבר שבו אנחנו דומים לאלוקים, זה את כל הנבראים שהוא ברא, הוא ברא כנבראים. את האדם הוא ברא דומה לו. מה הוא בורא? אף האדם נברא כבורא, לא רק כנברא. ומה הוא בורא? הוא בורא את בחירותיו מכיוון שהן חופשיות. אז הוא בורא פה דבר, וזה תלוי בו, לא כביכול בבורא העולם, אלא בורא העולם נתן לאדם אפשרות בריאה, שהיא הבחירה. הגמרא אומרת, קודם כל, הפסוק בקהלת אומר, מותר האדם מן הבהמה עין, במישור הפיזי. ובאמת, כתוב בפסוק בספר איוב, שהגמרא מצטטת ואומרת עליו, שור בן יומו קרוי שור. שור זה דוגמית לכל בעלי החיים שישנם בעולם. ברגע שנולד גדי קטן או שור, הוא נקרא שור, הוא נקרא גדי, הוא נקרא חתול מהרגע הראשון שהוא נולד. אנחנו יכולים לראות באמת שבעלי חיים מיד איך שהם נולדים, זה לוקח להם זמן קצר מאוד של דקות, שעות מקסימום, שהם עומדים על רגליהם וכבר מתפקדים. שור בן יומו קרוי שור, פירושו של דבר שלא יתווסף בו במהלך ימי חייו שום דבר שלא נמצא בו כבר ברגע הופעתו. הוא שור קטן, כל האיברים נמצאים בו, הם קטנים, הם יגדלו, אבל הם לא תתווסף פה איכות. תתווסף כמות, זה יגדל יותר. אדם בן יומו לא קרוי אדם. כתוב בספר איוב, עיר פרא אדם יוולד. האדם כשנולד הוא משול לעיר. עיר זה התינוק, הבייבי של החמור והאתון. חמור קטן. אז מה כתוב בפסוק באיוב? שכשאדם נולד הוא חמור קטן. עיר פרא אדם יוולד. אז הוא קטן, הוא חמור קטן. מה יקרה כשהוא יגדל? הוא יהיה חמור גדול. אלא אם כן. חמור זה חומר, לאדם יש גוף, הגוף זה חומר, ובזה אין הבדל בין האדם לבין הבהמה. אלא שיש לאדם גם נשמה, ויפח בפיו נשמת חיים. וכאן נוצר המתח בין שני אלה, החומר והרוח, הגוף והנשמה. וזה בעצם השדה של הבחירה. והאדם יכול להגביר את הטוב על הרע, את החומר על הרוח, או את הרוח על החומר, ולייצר דבר שלא היה בו בבריאתו, ולא היה בעולם לפני שהוא בעצם ברא אותו. זה כוח הבריאה של האדם. זה עניין המאוד, וזה עניין האדם. בהקשר היותר גדול, כתוב בפסוק ביחזקאל, ואתם צוני צון מריתי, אדם אתם. הרחבנו על זה בהרצאות אחרות. עכשיו זה דבר תורה קצר, אז נאמר על זה בתמצית. אומרת על זה הגמרא, אומר על זה רבי שמעון בר יוחאי, אתם קרויים אדם, הכוונה היא עם ישראל, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. כלומר, האדם במלוא יכולת מיצוי הפוטנציאל הבריאתי, הגלום בו, בא לידי ביטוי אצל עם ישראל, מכיוון שהם קיבלו את התורה וקיבלו 613 תחומים שבהם הם יכולים לבחור בין טוב לרע, 613 תרי"ג המצוות, ולכן הם יוצרים בבחירותיהם מציאויות לטוב או חלילה לרע, אבל מציאויות חדשות שלא היו במקור, וזהו המאוד. מאוד זה מעבר ל. אז זו המשמעות, או זה מה שיכולנו לומר קצת על העניין של גולת הכותרת של הבריאה, שהוא האדם. אדם אותיות מאוד, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד זה אדם. אז עומק העניין של המאוד, האדם נברא לא רק כנברא, אלא כבורא, והוא מסוגל לייצר בבחירתו דברים שאם הוא לא היה עושה אותם, הם פשוט לא היו באים מעולם לעולם, ולכן הוא אחראי להם לטוב או חלילה לרע. הבנת חשיבות עניינו של האדם מטילה עלינו אחריות, כי כל בחירה שאנחנו עושים היא בעלת משמעות. זה מה שיכולנו לומר במסגרת הזאת, שיהיה לכולנו שבת שלום.